כדי שניתן לך תינוקי. זה מטורף! אנחנו הולכים למסור תינוק אמיתי! לא, אנחנו הולכים למסור חבילה. אולי כדאי שניתן לו שם במקום לקרוא לו חבילה. לא נותנים שם לחבילה, אוקיי? זה פשוט מאוד. לתכנן תוכנית, נדבק בתוכנית, ולמסור במסירות. ואז נחזור לחסידות קון כדי שהוועד יכריז עליי כבוס. זה כל כך מרגש. למה לצפות? מג'וניור הבוס. את יודעת, זה מידע חסוי. אתה יכול לספר לי מה? יהיה מדהים. כמו מה? כאילו, כמו מה למשל? איך זה בוא לידי ביטוי? מעדיף לא לדבר על זה ממש עכשיו. אתה לא יודע כאילו? אני לא מאמינה, אתה לא יודע אפילו. אני יודע. אתה לא יודע, אז למה אתה רוצה להיות בוס? אני יודע. אתה לא. אוי, נו, אתה צוחק שאתה נלחץ. לא. אני מצליחה ללחוץ על הכפתורים שלך? לא. כן, אני גאה. לא, לא. פיפ פיפ פופ לא, פיפ כאן לא היו כפתורים שלי. אם היו לי כפתורים. פיפ פיפ פופ. טוב, ניסיון יפה. אני מתכנתת אותך לספר לי בדיוק למה אתה רוצה להיות בוס. אני אוהב רובוטים, אז זה כיף לי. אנחנו מבלים טוב יחד, לא חושבת? למה אתה רוצה להיות בוס? למה אתה רוצה להיות בוס? עזבי אותי! וואו! אוקיי, זה מצחיק. כמעט מתת. כנראה הלקח שלמדנו היום זה אל תשאלי אותי למה אני רוצה להיות בוס, נכון? אוקיי, שיחה טובה. שיחה טובה. זה לא נשמע לי שמח. כן, טוב, בקרוב החבילה תימסר, בקרוב מאוד. אני חושבת שכדאי לפחות לבדוק את העניין, לא? פשוט תרגעי. אוקיי, כן, צודק. את רואה? הנה יצא כל הבכי מהחבילה והיא נרדמה. אני לא יכולה יותר! לא שולטת בגוף שלי, צריכה לקחת אותה! חכי! לא! אני מתה! לא! תחזרי! קחי את עצמך בידיים, תטיסי את המטוס הזה! אנחנו הולכים למות! אוקיי, לפחות עכשיו הוא רגוע. את יצאת מדעתך? תינוק בוכה ואת מרסקת את המטוס? היי, הייתי באמצע הטיפול! למה לא הפעלת טייס אוטומטי? למה בדיוק אתה לא הפעלת? הייתי בפאניקה! תקשיבי לי, טולי, את ריסקת את המטוס, את שומעת? לא שומעת תינוק. את ריסקת מטוס! לא שומעת תינוק. לא שומעת תינוק? לא שומעת תינוק! למה לא אומר משהו? למה לא שומעת את התינוק?